רוצים להפגין נגד המלחמה ובעד הסכם מדיני כאשר יישובי הדרום מופצצים כל הזמן. באנו לכאן היום כדי לומר בקול ברור שחייבים להפסיק את המלחמה הזאת. המלחמה היא רק הדרך לעוד שפיכות דמים ולעוד שכול, וצריך להפסיק אותה עכשיו. היוזמה של הליגה הערבית על השולחן כבר 12 שנה ויכולה להוות בסיס להסכם בר קיימה, אבל ממשלת ישראל מפחדת משלום. היא מפחדת משלום במקום לפחד מעוד מלחמה. מי לא נשבר ליבו כשהוא שומע את הילד אורי על קבר אביו אומר, ואני האמנתי שאתה סופרמן? ומי לא נשבר ליבו כשהוא שומע על האבא הפלסטיני שמחזיק את ילדו ההרוג ואומר, תתעורר, תתעורר, קניתי לך צעצוע? כל כך הרבה תמונות של הרוגים ושל פצועים בעיתונים, ברשתות, ובכל תמונה יש אדם, ולכל איש יש שם, ולכל איש ונער ונערה ואישה שנהרגו במלחמה הזאת יש אימא שגידלה אותו כמו פרח, ויש אבא שדאג לו בכל רגע שהוא איחר, ולרבים מהם יש ילדים קטנים שכל כך רצו לחבק אותם בידיים הקטנות שלהם. ואני שואל אתכם, תחשבו באמת לרגע, האם טיפה אחת של דם שנשפכה בסיבוב האחרון הזה את באמת הביאה אותנו למקום יותר טוב? אני רוצה לומר שאנחנו הישראלים בתנועת לוחמים לשלום משתתפים בכאבו של העם הפלסטיני וגם בתקוותיו, ומכירים בזכותו המלאה לחיות ללא כיבוש כעם משגשג, חופשי ושווה בין העמים. הפלסטינים והלוחמים לשלום משתתפים בכאבו של העם הישראלי וגם בתקוותיו, ומכירים בזכותו המלאה לחיות בביטחון ובשלווה. אנחנו ישראלים ופלסטינים קוראים ביחד לשני הצדדים לנהוג באומץ ובחוכמה, לעצור מיד את המלחמה בגזה ולייצר הידברות רצינית באופן מיידי. אבל אנחנו תושבי האזור, גם בכל אחר ובכלל, הן בישראל והן בעזה, יודעים שחיינו וביטחוננו תלויים זה בזה. כדי שיהיה לנו טוב לישראלים חייב להיות להם טוב, העזתים. שרדנו בקושי בעמוד ענן. עכשיו אנחנו מנסים בכל הכוח לאחוז בחיים. אנחנו מנסים לא ליפול לתוך התהום במלחמה הזו. אני מתחננת בפני המוחות הגדולים בארץ למצוא דרך להציל אותנו ממכונת המלחמה לפני שיהיה מאוחר מדי. משה, השפך להיות במרכז של הבמה הפוליטית זה הפחד של כולם. הפחד של הערבים שלא יכולים ללכת ברחוב יותר, הפחד של אנשי שמאל ללכת ברחוב, הפחד של אנשים שמגינים על זכויות אדם. ישראל, מדינת הביטחון, הפכה להיות מדינה של פחד, שהאזרחים שלה מפחדים לה. הפחד הזה הוא לא מדומיין, הפחד הזה הוא לא מדומיין, זה פחד שמי שמייצר אותו זה קבוצה של בריונים שחלקם יושבים בכנסת, חלקם יושבים מסתובבים ברחובות, חלקם יושבים מול המחשבים שלהם בדפי פייסבוק או מול החשבונות הטוויטר שלהם, והם מתנהגים כאילו המדינה הזאת היא מדינה שלהם, כאילו הם בעלי המקום היחידים. האנשים האלה הכריזו מלחמה תנכית נגדנו,
מלחמה נגד המלך. המאבק בשיעור בין כוחות השלום לבין כוחות המלחמה, בין מבשרי המחר לבין המתמוססים בעבר. לכן הדד לכל אלה שבאו הערב לכאן, אתם גיבורי השלום, אתם גיבורי המחר, אתם גיבורי התקווה. אני מצביע לכם. אני מאמין שגם הצד השני אינו עשוי מקשה אחת. לא כל הפלסטינים הם רוצחים, גם שם יש מגוון דעות, גם שם ישנם אנשים שכל רצונם לחיות בשלום, להתפרנס בכבוד ולהזדקן בשקט. אותם צריך לחזק, איתם אנחנו חייבים לדבר, איתם צריך ליצור דו שיח כדי למצוא פתרון שיהיה מוסכם על שני הצדדים. בסופו של דבר, למרות העלות העצומה והוויתורים הכרוכים בהסכם שלום, זה יעלה לנו פחות, הרבה פחות דמים מאשר מבצע מטופש ויקר בכל שנתיים. זה התחיל בגשם ראשון, אחריו גשמי קיץ, אחר כך מבצע ענני סתיו, חורף חם, עופרת יצוקה, עמוד ענן, צוק איתן, ובכל פעם, חברות וחברים, אותם דיבורים, אותה התלהמות, נכניס, נפציץ, נהרוס, ובכל פעם אותן תמונות של אזעקות וחוסר ביטחון בישראל, וגם אצלנו הרוגים ופצועים, ובעזה המון הרוגים ופצועים והמון הרס. אז מה הם אומרים לנו? אחרי שפעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם הדבר הזה לא עובד, הם אומרים לנו בוא נעשה עוד באותו דבר אבל יותר חזק. במלחמה הזאת רק מגבירים את השנאה בין שתי העמים, רק מביאים מעגל דמים בין הפלסטינים לישראלים, וזה מה שהם רוצים. אז בואו נעזור להם קץ ונעזור את מעגל הדמים הזה. בואו נחיה בשלום ובשלווה, שתי העמים במקום הזה. לא אנחנו נסלק אתכם מפה ולא גם אתם תצליחו. שתינו אנחנו צריכים להסתדר בארץ הזאת ולחיות שתי העמים ביחד. שלום וכבוד לכל עם. תודה רבה.